זרי, לא להגיד שמה. בסדר, מה קורה? לא התראינו. תגיד, אתה יודע, שמעת על המצב שלנו? צופים? מאיפה? תזכיר לי? זה היה בערוץ 8, ועכשיו אנחנו מוצאים את זה דרך אתה ממונה. איזה צופים? מה לי ולהיות צופים? תקיפה באיראן, כאילו מבצע בעזה, אני לא עובד, כאילו, אני יושב פה, עובד ומביא כסף על זה. לא טריוויאלי בימים האלה בתקשורת, אתה יודע? לא, אבל תן לנו, אתה יודע, כסף, תגיש לי כסף, יאללה שאני משקיע אותך, הכסף הנוער. שופים, זה השופים שלך, מה אתה מדבר איתי? רציני כאילו, אתה מסתלבט עליי. יש דבר כזה? לא שמעתי עליו. אבל תשמעו חבר'ה, קודם כל, יש עוד עבודה בערוץ 10 שלי, זה לא מובן מאליו. אז אני אמשיך לעבוד בשביל. תודה, אני אבוא שוב אחר כך. תודה.